כמה אנשים יצא לכם לפגוש שמכירים באופן הכי אישי שאפשר להעלות על הדעת, את הבבא סאלי. שלום, שלום. קשה לי מאוד, אני החלטנו אתמול בערב, לערב, אתה לא עושה בבא סאלי, ממש כך אני. את אלברט אנחנו תופסים בלחץ ההכנות ערב ההילולה הגדולה של מי שהיה מורו ורבו ובן ביתו במשך 40 שנה, רבי ישראל אבוחצירא, הבבא סאלי. אני בן 94, אני מי של בבא סאלי מוטט, ידי מי שלו בכל, אני הולכים לשתות משהו, טיפה רק שלו. שערק של בבא סאלי? כן, לפני 40 שנה, ברכה והצלחה ורפואה שלמה לכולם בישראל. ברוך אתה אדוני אלוהינו בעולם שהכל נהיה מדברו. רבי ישראל אבוחצירא, או בכינויו המפורסם הבבא סאלי, נולד בשנת 1890 במרוקו, ונפטר בשנת 1984, שהוא בן 94. עד היום מגיעים המונים אל קברו, בפרט ביום ההילולה השנתית שלו, ד' בשבט. תוך כדי הכנות לאירוע הערב פגשתי את אלבר, תושב נתיבות, האיש שהכיר את הבבא סאלי, אולי הכי מקרוב שאפשר. אבא שלי היה עם הרבי יעקב אבוחצירא, זכה ב-118 שנה, אבא שלי הלך לעולמו. 118 שנה. אלברט ממשיך את דרכו של אביו ואת הקשר למשפחת אבוחצירא. הוא בגיל 40 עולה ממרוקו לארץ ולא עוזב את הבבא סאלי עד יומו האחרון. הנה אלבא ברוך, הנה בבא סאלי, הנה אני. בני 75 שנה. איזה נס, אחי, אתה זוכר. הרבה, זה הבעיה. נס אחד. זה הבעיה, הרבה נסים, הרבה. פה קראו לי מהמותח לבוא, באתי לפה. מצאתי יום בלונס על יד הדלת. אמרו לי, אל תפחד, אשתך קמה בבוקר מוקדם לעטות לביבות ושרפה את היד שלה בתוך השמן, לוקחים אותה לבאר שבע לגדור לה את האור. בבא סאלי היה פה אצלי, ברך על היד, אין כלום באותו רגע, אין. באותו רגע? אותו רגע, אין. הקים אנשים שנתיים וחצי על כיסא גלגלים. תקום, הקים אותו. ראית בעיניים שלך דברים כאלה? כן, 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 הייתי על ידו. הרבה דברים הייתי ממש איתו, ממש יד עם מישהו לכל. לכל, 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 בבא סאלי. זה מלאך, מלאך מהשמיים. אני והוא כמו יותר מבן ואבא, יותר, יותר, יותר. אין, אין אבא לא מכיר אותי. כולם, אלבר זה יחיד שבבא סאלי. אי אפשר שלא להישאב לאווירה הקסומה. הפשטות והערכה לבבא סאלי ניכרת בכל פינה בבית הצנוע בנתיבות. נגלמה של בבא סאלי, 65 שנה לה, אתה יכול ללבוש אותה. כבר 40 שנה שהוא שומר ביראת כבוד על הגלימה הזאת, אותה לבש הבבא סאלי. אם ברכה והצלחה, תעד לחיים, אמן כנרצון. לחיים למשפחה, אמן כנרצון. אמן חיים טובים. הנה אני בחוץ לארץ. הייתי ב-38 פה. הנה בבא סאלי. אלברט, אתה מתגעגע לבבא סאלי? 40 שנה לפטירה שלו, נכון? כן, בדיוק. היום זה 40 שנה, ביום ראשון. היה בשבילי... לא. הוא שמר על העיניים ועל הפה, כי עיניים רואים הכול. פה מדבר, אין עצים. שמר על פי וגם העיניים שלו. זה הקדושה שלו הייתה חזר כמדון. משום מיוחד בבא סאלי. ובאת משום מיוחד לחינש. שלך החיים טובים. יברך אותך בקוד ובתשם. אתה ראית, היה לך סיפור איתו שלך אישי שראית רוח הקודש? מה? אז בסדר. לא הכל אלברט מוכן לספר. אבל מבט מקרוב חושף כי מורשת שלמה של יהדות מרוקו נמצאת אצלו עמוק בלב. קשה לי, קשה לי עליו, קשה לי. לאכול, לאכול. בימיו האחרונים של הבבא סאלי זוכה אלברט לברכה מיוחדת ממנו. הוא עמליתי לי את היד, הוא לא צריך להרביץ לי? אני מרביץ לבן שלי? לא, למה? עמליתי, נתתי לו, עמליתי בזכות. אבא שלו וסבא שלו, אתה חי תרמי לך משיח, ככה קבל.